So היסטורית שהפנה אליו קרוב משפחתו לרוץ ברשימת החמולה לחברות במועצה די היה בה לשקר אותו אבל הים נשאה את מבטה רחוק יותר חברות במועצה זה לא מספיק רשות המועצה עכשיו הכריזה נחרצות רשות המועצה כן בהחלט אבל למה עכשיו תני לדברים להתבשל תלו על סלם דרג'י דרג'י אמר חאלד מבוהל מהחפזון של אשתו שנראה לו מסוכן. הים לא שעתה להססנות של בעלה. עכשיו אתה רחוק מכל העולם הפוליטי. אתה חדש, נוצץ. עוד לא דבק בך שום רבב. האנשים בכפר לא מחפשים אנשים עם ניסיון או קרדיט. הם מחפשים אנשים שלא הוכתמו. ואתה עכשיו זך כמו שלג. מי יודע באיזה מצב תהיה אחרי ארבע שנים. לכן מוטב עכשיו. חאלד הכיר את אשתו די הצורך לדעת שהיא שאפתנית. אפילו אופורטוניסטית, אבל לא עד כדי כך. אלוסטז המורה היה המום. הוא ישב בפנים חברות ולא ידע מה לומר מול חריפות טענותיה של אשתו. למה אתה לא? מה, הערים יותר טובים? כל אחד מהם בסך הכל יש לו חמולה מאחוריו. וגם אתה יש לך חמולה. מה שחשוב זה לדעת לעשות פוליטיקה. איך תתחבר למשפחות האחרות, ומה שיותר חשוב, איך תעטוב את כל זה בסיסמאות גדולות ויפות, כמו האינטרס הציבורי, כפרי זה ביתי, ביחד נבנה את זטוניה של מחר. לעומת זאת, יש הרבה אנשים שמאסו בחמולתיות. אז תדאג לערבי ואת הרשימה. הבסיס מהחמולה וממשפחות תומכות, ובעזרת הסיסמאות עוד הרבה שיבואו מבחוץ, ומה שיבואו אהלן וסהלן. כה אמרה הים, וחלד אל מוסלי הרגיש שהוא חי בחלום בלהות. האמת שחלד אל מוסלי הוא דמות כפרית, דמות אפורה. דמות שגם ביחסים עם אשתו, גם ביחסים עם אחרים, הוא די אפרורי ודי סגור. אבל כשהדברים זזים וכשיש הזדמנות וכאשר אנשים דורשים ממנו, אז הוא קם והוא עושה דברים שלא האמינו שיעשה. ואני חושב שזה תופעו של אדם, או את יכולה למצוא את גיבור מסוים שבחיים רגילים הוא בכלל לא בולט ובכלל לא, לא עושים לו חשבון, אבל כאשר החיים, התנאים, מזמנים לו אתגר מסוים, אז את תתפלאי שהוא לפעמים גיבור ולפעמים, אני יודע, עושה דברים שקשה היה לחשוב שהוא יעשה אותם. רבים שואלים אותי למה אין דמות יהודי ואף, ויש כאלה שאומרים שאפילו זה לאומני, ויש כאלה שאומרים, אני חושב שאני התמקדתי בעניין הזה בחברה הערבית. בחברה הערבית שקל מאוד להתקיף את הממשלה, וקל מאוד להתקיף את הבין סוגריים היהודים, אני אף פעם לא תקפתי אנשים כעם, וקל מאוד להגיד שאחרים הם סיבת ה... המצב הלא טוב שלנו, אבל אני חושב בכל, ב, בכל הקונטקסט הזה, נכון שיש בעיות הממשלה והממשלה מפלה נגד הערבים והיסטוריה שלמה ונעקרנו ב-48' הכל, הכל אפשר להגיד, אבל השאלה העיקרית שצריך כל עם לשאול אותה בצורה מאוד מאוד ברורה וחדה, מה התפקיד שלי במצבי הגרוע? ואני חושב שזה מבחנו של עם, עם לא יכול להגיד שהכל... म... בשביל... מהגורל, או הכול בשביל שהיהודים עשו לנו רע, או שהממשלה עשתה לנו רע, צריך לשאול את עצמו, לבקר את עצמו, וזה בגרותו של העם. אני חושב שאנחנו גם בתנאים הקשים צריכים לעשות חשבון נפש לעצמנו, ואני חושב שהשימוש, שאני לא, לא נמצא כאן בספר, אבל זה שימוש שהכביסה צריך להוציא החוצה. אסור לי שת, שתישאר בפנים. כי היה איזה לפעמים ביקורת מסוימת, למה אתה מדבר כל כך, אנשים, אבל זה לא הרוב, רק מעטים, ואני שמעתי אותם, למה אתה מדבר כל כך קשה על האוכלוסייה הערבית, למה אחרים צריכים לשמוע על הבעיות שלנו, ואני אומר להם שאחרים יודעים מה קורה אצלנו, יודעים מה מתחולל אצלנו. אם אנחנו נשתוק, אז רק אנחנו לא נדע שמצבנו רע. לא, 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 או בנקודות מסוימות. אז חובתנו להוציא את הכביסה בחוץ, כי אם נשארת בפנים היא תסריח, מצבנו יהיה יותר גרוע, והפיצוץ לא יאחר עוד יבוא. כן, זה כתבתי בערבית, ואני חושב שזה חשוב לציין את זה. אני לא כותב דברים בשביל... כלומר, לציבור אחר. לא, אני כתבתי את זה לערבים, שיקראו ושידעו מה דעותיי, ומה אני... זה לא אמר דעה, זה יותר, זה גם דעה, וזה גם הרגשה, וזה גם הוואי, וזה גם התרשמות אישית. כל הדברים ביחד, זה גם ביקורת וגם לשבח באיזשהו מקום, כולם ביחד. אבל חשוב לי שהחברה שלי תקרא את זה. אני בין החברה הזאת, אני רוצה שהיא תתפתח, אני רוצה שהיא תבקר את עצמה בצורה מאוד קשה, לא ככה חפיפניקית, בצורה חפיפניקית. ואני חושב שאת הזה עזיתי בצורה הכי ישירה והכי כנה שיש. ולכן שהחברה שלי קראה את הספר ואמרה שזה מקובל עליה, ואין ואני... שום דבר שהם אמרו שזה אסור לדבר עליו, זה עשה לי טוב. זה עשה לי טוב. שתורגם הספר, אני הופתעתי גם מהרבה קוראים יהודים מתקשרים אליי ואומרים לי זה הספר שלך שעל עיירה ערבית. אגב, אני לא חשבתי לכתוב על עיירה ערבית, חשבתי לכתוב על עיירה כל כך שהיא אבסטרקטית כזאת, שלא נמצאת ب... אפילו לא בישראל, אפילו ב... לא באנגליה, או לא בפלסטין, משהו שעל היחסים בין אנשים. ואומר לי, מה, מערכת הבחירות הזאת בזתוניה, אגב, זתוניה זה שם דמיוני, לא שם אמיתי, את לא מתנצלת את זה בגוגל. ואמרו לי שמה שקורה בזתוניה קורה בעין הזית, או קורה, קורה ברמת השרון. כלומר, התככים, והשאיפות, ואיך עושים פוליטיקה. ואני חשבתי לי שאכן זה הדבר, כלומר האנשים אכן הם בני עמים שונים, אכן הם, הם תנאים שונים, אבל בבסיס, בבסיס של האנשים הם דומים, שאיפות שלהם ותכנונים שלהם וכעסים שלהם ושנאות שלהם ואהבות שלהם, והעניין הזה נתן לי אופטימיות, שאם האנשים מתחברים ודומים בכפר הערבי ובכפר יהודי, אז בהחלט יש אפשרות שהאנשים האלה יתחברו גם בחיים ויעשו שלום, לא רק מלחמות. הרבה מהקוראים היהודים אהבו את זה, אפילו גם נשיא המדינה אמר לי. נשיא המדינה אמר לי שהספר שלך מזכיר שלום, מזכיר לו שלום עליכם. שהוא מספר על, הוא במילותיו, על כפר שכוך אל, שבו מתנגשים, כלומר, המסורת עם הדברים החדשים שקורים בעולם. וה... המפגש הזה בין המסורת והמודרניזציה יוצר, כלומר, אירועים מאוד דרמטיים, אבל גם מצחיקים. ויש בי, אני, גם אני, אחרי שאמרו לי דברים האלה על שלום עליכם, קראתי את הספר שלו, וראיתי שאותו מקור, אותו, אותו בסיס של שלום עליכם, שהוא אהב את האנשים. הוא עשה להם הרבה הומור, אבל מתוך אהבה. והוא ביקר אותם בחריפות, אבל מתוך אהבה. ואני חושב שאולי אותה גישה שהייתה לי, שלום עליכם, גם נמצאת אצלי. אני מאוד מבקר את החברה שלי, מאוד כועס על דברים שליליים, אבל אני לא יכול לשנוא אותה. אני עושה את זה באמת מאהבה, אני רוצה אותו שתתפתח. וגם אני מסתכל על דברים שבתוך הכפר, לא בצבעים של שחור לבן, וזה גם שלום עכשיו עליהם, לא שלום עכשיו, שלום עליהם, בצבעים של, של התפתחות מתוך הרבה קשויות, הרבה תנאים קשים שבהם חיים, אבל ואולי יותר מזה יש אופטימיות. למרות שיש בו עצב, גם יש אופטימיות. בכלל אני חושב שהספרות היא דבר חשוב, ולכן צריך לתרגם את הספרות. למה הספרות היא דבר חשוב? כי פוליטיקה זה שיח, בוא נגיד שיח אנטי, לעומתי. אנחנו ככה ואתם ככה וכולי וכולי. הספרות זה שיח פנימי. וכשאני רואה את הספרים של אלף בית ישועה, של, של סופרים יהודים אחרים, עמוס עוז, אני יכול להזדהות עם הדמויות שם. וזה מקור לקירוב בין עמים. ולכן אני חושב, יש בספרות הכוח לחבר בין עמים, למצוא את הדרך המשותפת, להבין אותם, להרגיש שהם בני אדם. כמוהם, הם סובלים, הם חושבים, הם חולמים. ודעתי, בספר שלי, אולי נותן צוהר לחברה היהודית שתסתכל על האוכלוסייה הערבית כי אנשים שהם רגילים, שהם רוצים חיים טובים לילדיהם, שאנשים יותר חירות וכולי וכולי, ואני חושב שזה דבר... עוזר לנו לבנות קשרים בינינו.